שלום רב לכם, ברוכים הבאים לערוץ טוב. תודה רבה שהגעתם ואתם חלק מאיתנו. נמצא איתי היום, אני שמח שנמצא איתי היום אחד היוצרים המוערכים, נמרוד לב, איש יקר מאוד. אני שמח לפגוש אותו סוף סוף ולעשות איתו שיחה בתור בוגר תל אביב עם תל אביבי בהווה. קצת להבין כאילו מה קורה באמת בתוך המחאה, וקצת להיכנס לתוך כל מיני מחוזות אישיים. אנחנו מתחילים עם חסות אחת ונמשיך בשיחה מעניינת. שלום לכל הצופים וצופות של אקטואליה יהודית. הצטרפתי לסדרה משובחת של סודות איראן אצל אקטואליה יהודית בכל הנוגע לצבא, דת, ביטחון, כלכלה, תרבות וכולי. מזמין אתכם להצטרף לאקטואליה יהודית, לסדרת ההרצאות שלהם סודות איראן, ותכירו את איראן מבפנים, לא במבט החילוני ליברל ולא מהסיפורים של התמערבות, אלא מהזווית הפנימית. מה האיראנים חושבים, איך הם מתייחסים כלפי מזרח התיכון, מה זה שיעה איראנית, איך הם תופסים את מזרח התיכון ואת האויבים, כולל אותנו, את מדינת ישראל. רוצים לנצח את האויבים, אנחנו צריכים לדעת, ללמוד ולהכיר את האויב כפי שהוא, ולא על בסיס פרשנות, התמערבות של צד השני של העולם. מזמין אתכם לעקוב אחרי אקטואליה יהודית, סדרת סודות איראן. תודה, אליהו יוסיאן. אז אנחנו שוב כאן עם נמרוד לב, ובעצם שאלת אותי כאילו אם זה ישודר היום, לא ישודר היום, למה? כי אנחנו בלמד ניסן, ראש חודש אייר כאילו בפתח. אז אנחנו אומרים ראש חודש טוב, כן. חודש טוב ומבורך. אז זהו, אז אני חייב להגיד שקודם כל חודש טוב, ושבאמת בעזרת השם יהיה לנו חודש מצוין ומבורך. חודש אייר. ואני חייב להגיד שאם 30 שנה אחורה הייתי מספר לאנשים שהלך לשבת מתישהו נמרוד לב ולדבר איתו על ראש חודש עברי, אז אולי היו מתייחסים אליי כאילו ככה בצורה, לא יודע, כאילו לא, באנו מעולמות שבהם ראש חודש עברי זה לא היה, בוא נאמר, המרכז של השיח. כן, באתי מאוד מאוד מרחוק, אתה יודע, זה באמת, סיפרתי את זה כבר פעם, כן. באמת קידוש ראיתי פעם ראשונה בגיל 30. זאת אומרת, לא ידעתי שהדברים האלה קיימים בעולם, די ידעתי הכל על הכל, זאת אומרת, אתה יודע, למדתי וחקרתי, תמיד אהבתי להעמיק על כל תרבות המערב וגם קצת תרבות המזרח. אתה יודע, ככה העמקנו בהכל, ויום אחד קמתי ואמרתי לעצמי, זה לא יכול להיות שאני לא יודע שום דבר על שלי. יש כאן איזה, אתה יודע, יש פה איזה עניין מאוד, מאוד משונה, כאילו, לא הייתה בכלל גישה לעניין הזה. זאת אומרת, זה דתי, זה מישהו הולך עם כיפה ויש לו מעלית שבת, זה מה שידעתי, ממש ככה. אתה יודע, משהו עתיק כזה, ישן, לא, איך זה קשור לחיים שלנו. וככל, אתה יודע, ככל שהזמן עובר, אנחנו מגלים שהדבר הזה הוא, לא רק שהוא לא נס לחו, אלא שהוא בעצם האקטואליה. אנחנו קוראים פרשת השבוע, וזה שמעתי מהרב ניר בן ארצי, שאני מאוד אוהב להקשיב לדברים שהוא מעלה. יש שם הרבה דברים מחכימים. אז הוא אומר בעצם שבפרשת השבוע אתה מוצא בכל שבוע את מה שקורה. אז בעצם יש אנשים שאוהבים לראות ערוצי חדשות, וצורכים בעיקר פייק ניוז, כי חוץ מערוץ טוב וערוץ 14, אתה יודע, ואולי גלי ישראל, אז לצערנו, עולם התקשורת הישראלי הוא מאוד מוטה אג'נדה, יש לו מטרה, והוא עובד בה, והיום כבר כולם מבינים את זה. אתה יודע, זה דבר שאמרנו אותו לפני 5 ו6 ו10 שנים, והיום כבר רואים את זה, וזה גם באמת אחד הדברים המעניינים, שהיום בעצם כל הדברים האלה שפעם היו ככה נסתרים מתחת לפני השטח, אבל עבדו חזק, היום כבר, אתה יודע, זה בעצם כל ילד יודע את זה. כן, למשל, הקטע הזה של הרפורמה המשפטית, או הבעיה, העיוות הזה, באמת שקיים במערכת המשפט, האכיפה הבררנית, חוסר ההוגנות והאיזון,
אתה יודע, היום זה ילד בכיתה א', אתה תופס אותו ברחוב, אפילו, אתה יודע, לא משנה מאיפה הוא יודע. מתי התחלת כאילו לשים לב לחוסר צדק הזה, כאילו, קודם כל יהדות ואז חוסר צדק, או קודם חוסר צדק ואז יהדות? אני חושב, אצלי זה קודם בא באמת, אתה יודע, גדלתי באמת במעוזי השמאל, המשפחה שלי מייסדי גן שמואל, אתה יודע, ממש ככה וככה אחרי שבאה הצלחה, אתה יודע, האלבום הראשון, זה כל הקסם, וככה איכשהו התחלתי להסתכל על דברים קצת אחרת. זה משהו שבאמת שינה את עולמי. וכל מה שחשבתי בעצם עמד לבחינה מחודשת, כי זה היה דבר כל כך גדול, כל כך משמעותי, אתה יודע, פתאום העולם אחר לגמרי. והייתי צריך להתחיל להרכיב ולבנות אותו שוב, והתחלתי להסתכל על הדברים, אתה יודע, נזכרתי פתאום באח שלי הטייס, שאנחנו גם נדבר עליו, ואתה יודע, באהבת הארץ ובקורבן הזה שאנחנו נותנים, ולמה אנחנו בעצם עושים את זה, אתה יודע, מה המשמעות של הארץ הזאת. אז דווקא התחלתי מהמקום הזה של יותר לעבור מהשמאל אל הימין. גם עבדתי אז בתקשורת, הייתי בכמה צמתים משמעותיים, ויצא לי לראות גם דברים, הייתי גם בשטח, אתה יודע, ראיתי קצת את הדברים במו עיניי, והבנתי שהם לא כמו שהם מספרים אותם, ולאט לאט ככה, אתה יודע, עברתי לצד השני, עד שבאמת בתקופת הגירוש, שם באמת זה היכה בי. זאת אומרת, אני הבנתי, שם ראיתי ממש את החוסר הצדק הזה. שאנחנו רואים אותו היום בצורה ברורה, כן, שחוסמי כבישים, אתה יודע מה עשו להם שם, ומה עושים להם היום. אז זה היה מאוד בוטה, כל הדבר הזה, אתה יודע, גם ראית איך מכבש עצום כזה הולך ועושה משהו בניגוד לרצון הציבור. שיש את הציבור, מה שנקרא, אתה יודע, האשליה הזאת של הדמוקרטיה, ומצד שני המערכות הציבוריות שהן בעצם עומדות בפני עצמן. קוראים לזה דיפ סטייט, אבל לא משנה, זה לא העניין, זה המערכת עצמה, זה סוג של גלגל כזה, שהוא כל הזמן, אתה מבין, הוא עובד בפני עצמו, הוא שומר על עצמו, הוא לא נותן לשום דבר להתקרב אליו, כן? למשל היום בדיוק אנחנו רואים, יש את העניין הזה של השר דוקטור קרי, שבאמת מנסה למנות אנשים עם תפיסת עולם שמתאימה למה שרוב הציבור בחר. הרי זה דמוקרטיה, אתה מבין? אתה לא יכול לשנות שום דבר, אתה לא יכול להחליף אנשים, אתה לא יכול... זאת אומרת, לא, זה רק אנש, מה שנקרא, אנשי שלומנו, שאנחנו שומרים, מקפידים, שישבו בכל עמדות המפתח, זה מה שהשמאל עושה בעצם. הוא לא פותח. אני לא אומר שלא מגיע להם גם להיות, שיהיו. בסדר גמור, כל אחד לפי למה מקומו, לא לפי כישורים? בוא וגודלו, וכישורים, כן, אבל גם יש עניין, זאת אומרת, הדברים האלה צריכים לשקף את רצון הציבור. זה עניינה של דמוקרטיה. כן. זאת אומרת, כשבא, ואתה לא יכול להגיד, לא, הם מנסים להשתלט, אז נגיד אומרים, הפיכה משטרית. אז מה זה הפיכה משטרית? הפיכה משטרית, זאת הצביעות, שבאים ברגע שמישהו מנסה להזיז משהו, להכניס כמה אנשים שבאמת ייצגו את הציבור שבחר, בעמדות מפתח, אז הם ישר מתרעמים וצועקים, ואז אתה יודע, מתחילה, אז התקשורת המגויסת מתחילה להדהד את זה, ולהציג, עם השמאל, עוד פעם, אני מכבד את השמאל, גם לא יש מקום, הכל בסדר. אבל כשהוא עושה את המינויים האלה, אז תקשורת שותקת, או מהללת, או הכל מצוין, הכל ראוי ומצוין. עכשיו, ברגע שהימין בא ואומר, מה עם הקול שלנו? אנחנו גם רוצים להישמע. לא, זה הפיכה, מנסים להשתלט, פוליטיזציה. מה זה פוליטיזציה? מה זאת אומרת? הרי אנשים שעוסקים בפעילות ציבורית, מעצם הטבע שלהם, הם קשורים לעולם הפוליטי, כעולם הפוליטי, הרי פוליטיקה במשמעותה הראשוני זה חברתי. פוליטי זה חברתי. זאת אומרת, אם אתה לא עוסק בעולם הפוליטי, אז איך בעצם אתה מסוגל להשפיע? איזה מין איש ציבור אתה? זאת אומרת, אתה אמור להיות אמא תרזה שלא מעורב ולא מכיר ולא משפיע. זאת אומרת, אז אין לך אנשים כאלה. כן. אז עם המינויים של השמאל, אתה יודע, הם גם לוקחים אנשים שבעצם הם מעורבים, ועשו כאן דבר או שניים, אתה יודע, שקשורים בעניין פוליטי. אז גם הימין צריך לתת לו ולאפשר לו, ושוב, האיפה ואיפה הזאת היא צריכה להיעלם מן העולם, והיא נעלמת מן העולם. אני יודע שיש אנשים שקשה להם, הם קצת מיואשים, אבל התיקון הזה הוא תיקון מהותי, מעמיק, והוא קשה. זאת משימה מורכבת מאוד. אני חושב שהממשלה הזאת עומדת בה בכבוד גדול מאוד. זה לוקח זמן.
זה לא, יש התנגדות ויש מערכות, המערכות לא רוצות, אתה יודע, מי שמחזיק בכוח, באופן טבעי הוא לא רוצה לשחרר ממנו. אבל התיקון הזה קורה, והוא קורה לאט לאט, בעיקר הוא קורה כי קמים גופי תקשורת, שמעדדים גם משהו אחר, כמו שאמרתי, באמת ערוץ טוב שאנחנו חושבים פה, שזה מלאכת קודש, ערוץ 14, מלאכת קודש. כל הדברים האלה זה באמת, אתה יודע, זה פלא פלאים. איך הדבר הזה הולך וגודל ומתחזק ומתעצם, אז גם ההדהוד הופך להיות כזה, וגם אני חושב שבעצם הציבור מתחיל לגדל איזשהו אור של פיל, איזשהו חיסון טבעי שהוא אומר, אוקיי, אני כבר לא מתרגש. יש לי שיר שאומר, מסתכלים עליי כל הזמן, מה הם רוצים, מה אכפת לי בעצם זה? מה אכפת לי בעצם? אז תגיד, אז מה? אני אעשה את שלי, כי אני יודע שהצדק איתי. אני יודע שאנשים עכשיו שיושבים שם, אתה יודע, בפריפריה, באופקים ובסדרות, ואתה יודע, גרתי 10 שנים בגליל, בצפון, ליד הגבול, והאנשים האלה מרגישים שקולם לא נשמע. אוקיי, יש קבוצות גדולות שמרגישות שקולם לא נשמע, או אתה יודע, גם ציונות דתית, גם, כן, אנשים דתיים, אתה יודע שבאמת היום אתה רואה כמה השפעה שלהם, כמה מסירות שלהם בצבא והדבקות שלהם, אתה יודע, יש אנשים שלא אוהבים שמדברים על זה. אבל זאת האמת. זה פלא, אתה מסתכל על הדבר הזה, אתה אומר, זה הרי מה הסיכויים שאתה שומע כל כך הרבה סיפורי גבורה, וכל כך אנשים, אתה יודע, אנשים שהם, יש גם דבר כזה, הדבר בעניין האמוני שהיום אנחנו זקוקים לו. אנחנו זקוקים לו, כי הוא מזכיר לנו יש לנו ייעוד. אנחנו לא עם ככל העמים, אנחנו לא סתם יושבים באדמה הזאת שהיא הר געש, אנחנו יושבים על הלוע של ההר געש, באמצע המקום הכי בוער בכל העולם, זאת אדמת הקודש, זה ארץ הקודש, ואנחנו אלה ששומרים על העולם. נכון. חד וחלק. כן. אנשים